Yeni tema, Sabay Agar Khayyam. Haba Salim Star ve Ani Ben Hamish. Ayinu Şulosa Yiladi Mubar. Ema Gila Otanu Aşahidu Kuri. תגיד, כשהיית קטן, מה אתה זוכר בתימן? מה הייתם משחקים? מה הייתם עושים? ממה אבא שלך התפרנס שם? אני זוכר אותו כמו חלום. רק כמו חלום. אני זוכר באותו יום שנפטר. ממה הוא נפטר? זנטרני. זה לא החזיק עד הזמן. היה שמונה ימים, במשך שמונה, כמה אתם מסברים לי. שמונה ימים היה זנטרני, שם לא היו אופים, לא היו שם. אז הוא היה פחול, אני זוכר אותו, הוא היה חרקי, רגיל, היה לו קור, טובות. באותו יום שנפטר, אני עובד לך, לקחו אותו על למונקה, כמו מונקה שם, שם לא נפור אותו, ואני מסתכל עליה, לא אנשים, לא יודע, אני לא יודע שזה נפטר. מה אני אומר? ילד. מה? היית ילד. כן, לא יודע. מה אני סבל לך? אמא שלי סבלה הרבה, ובמה אבא שלך עבד שם? אבא שלי היה אוכל חיות. בכפר שגרתם בו היו שם הרבה אנשים? היו, אז עשירים יש לו. זהו? כן. אבל היינו קרוב לבבע, עיר לבבע. אז אני אומר לך, שם חיים בקימן לא היו חיים טובים. היה חיים קשה. וממה אחת אחרי שאבא שלך נפטר, ממה התפרנסת? כשאני הייתה הולכת לחפור עשים, למכור. עשים, למכור. יש שם גורים לו, יש עלים כאלה, חותכים את העשים, ומייבשים את העלים הזה. ואחר כך העלים הזה, לוקחים אותם ומוכרים אותם. זה הייתה עושה את זה, מוכר את זה. הוא כבר נעשו מזה. אחר כך אחי הגדול, שלום, הוא כבר התחיל לעבוד. כלומר, בזמן התבואה, כמו פה עונת התגוזים, עונת החורף, יש תגוזים הרבה. שם יש עונה בחורף ויש עונה בקיץ. בחורף יש חיטה ושעורה והכל עושים. אז אוספים מזה. הולכים, יש אנשים מחלקים, מעשר, כן, מעשרים. כן. אבל בתימן הם מעשרים. Mm-hmm. אז הולכים, איפה כל חגלאי, הוא נותן מעשר, נותנים הרבה. כן. הוא נותנים את זה לבית, הוא מייבשים את זה, הוא אוספים את זה. 50, 60, נגיד 100 קילו, 200 קילו, אז זה מספיק לך על מעשר, עוד עובד תקופה. Mm-hmm. ובקיץ זה אותו דבר. יש שם בגייס דורה קוראים לו, דורה כמו תירס בו, זה דורה זה גרענים כאלה, את הפנים, בית מסתונים ותונים ותונגולות, אבל שם זה דורה לבנה, שתוחמים אותה כדי את הקמח שלו לבן, כל חלבן, אז עושים זה גם בגייס, עושים הרבה, ויש דוחה, יש קוראים לו דוחון, הוא הבל, ועדשים, שם קוראים לו עדשים. עדשים, ועושים את זה הרבה. בקיץ עושים הרבה. ובחורף יש בחוץ הכנסות, אבל אוכלים מזה. מה שעשו בקיץ. וככה התפרנס. ובמה, אתה זוכר שהיו לך שם חברים? במה שיחקת שהיית שם ילד? אתה זוכר את זה? שם לא. שם היו משחקים בג'ולות. תדאג מה זה ג'ול. כן. או גרושים, עושים בור כזה, ויש חמישה ששפו ילדים. כן. אז עושים, כל אחד נותן גרוש. כן. ולמי הטוב, זורגים לבור הזה. ומי שלא נכנס לבור, הוא עושים. אז זה מה שבחיס לבור הוא מרוויח, יש הרבה שרוויחים הרבה מזה. זה גרושים, אני נמצא בגרושים, זה לא כסף הרבה. אבל מה הגרוש הזה היה הגרוש. אבא, תספר רגע לפני כן, כשהיית עוד בכפר, אם למדת שם, איפה למדת? למדתי בתימן, למדתי בהדר.
היינו בחדר אחד, 10 ילדים, וכל 3-4 בסבר אחד. יושבים עושים ברפואה, יושבים עם סמיכות, קרים, יושבים כל 3-4 ילדים בסבר אחד. וכל יום למדת? כן, כל יום. במשך שבוע. באיזה גיל? שהייתי ב-8 ככה, 10. ואצל האודם כבר הייתי ב-12. ומה למדתם שם בחדר? רק תורה, לא יותר. אבל לכתוב לו. רק לגרות, תורה. בעברית או בסימנים? לא, בתורה, אשורי. ואחרי שלמדת בחדר, למה למדת רק שנה? למה לא למדת יותר? אין שנה. מגיע שזה עלה כסף? כן. והלימודים היו שם בכפר או שלכם? כן. היו 5-6 שעות. חוץ מזה, אני למדתי שנה רק, אבל אני תפסתי על זה. הייתי הכי חרוס לנו. הכי חרוס. מה היו עוברים שם? מה היו עוברים? יש כאן אותו עד מה. תדעת מה זה. שקעה אותו אליה, אותו אליה. בסדר?